טוב, ברוכות הבאות, שלום לשיעור 1 מתוך 2, שהוא בהקשר של ט"ו בשבט. בעצם ט"ו בשבט אנחנו יכולים להגיד, יש משפט מאוד מוכר של כי האדם עץ השדה, והאדם בעצם מדומה לעץ, הוא מזכיר אותו ככה בהמון מאפיינים. למשל יש לנו את הזרע, שבעצם משם הכל מתחיל, שזה בעצם כל החלק הפוטנציאל, החבוי, שהוא טמון בפנים, עוד לא רואים אותו, לא יודעים איתו. ואם אנחנו נדמה את זה לבני אדם, אז זה באמת המקום של הרעיונות, החלומות, כל הכוחות שטמונים, אבל לא תמיד יוצאים אל הפועל. ויש את השורשים של העץ, שבעצם הם מתוך האדמה לוקחים ככה, שותים את המים, לוקחים מהאדמה את כל הוויטמינים או מינרלים, אוכל שצריך כדי לגדול. באמת אנחנו זה ככה, מה שנותן את היציבות לכל העץ, כמו המקורות הפנימיים שלנו, של החוסן שיש בנו, שעוזר לנו להתקדם, הערכים, המשפחה, כל הדברים האלה שככה עוזרים לנו לצמוח. הגזע, שהוא מסמל בעצם את האני העצמי, את הזהות שלי, את כל מה שעברתי בחיים, ההתמודדויות ומה שפיתחנו ככה. העובי של העץ, נכון, ככל שהוא יותר חזק, אז הוא יותר יציב, ובעצם זה החיים עצמם. והענפים או הפירות, העלים, זה כל מה שיוצא מהעץ הזה, זה הצמיחה שלנו, ההתרחבות, המימוש של הפוטנציאל, של הכוחות, של השפע שאנחנו יכולים לקבל ולתת. ובשיעור של היום בעצם אנחנו נתמקד קודם בהתחלה, בזרעים, בלמטה, מה שאנחנו עוד לא רואים, שזה בעצם גם ט"ו בשבט. למה אנחנו בכלל חוגגים את ט"ו בשבט? אוקיי, ט"ו בשבט עדיין כביכול שיא החורף, ומה שקורה שמתחילה קצת פריחה, אבל עדיין זה לא שכל העצים פורחים ויש לנו פירות, ושזה באמת יותר ככה בקיץ, אלא אנחנו בעצם, או האביב ואז הקיץ, אנחנו בעצם שמחים על עצם ההתחדשות, על זה שבכלל יש שם משהו ומשם אפשר להמשיך ולגדול. אז היום בשיעור באמת אנחנו נתמקד קודם כל בהתחלה בבסיס, בזרע, ותוך כדי השיעור אנחנו נדבר על זה ונראה איך זה עושים. אז יאללה, פשוט בואו נתחיל ליצור.